אני גם אקליט. שלום, דוקטור סגן אלוף בדימוס דן ציון, שלום אלכס, שלום חיים אסא, שלום תת אלוף אמציה חן ושלום דוקטור משה ברנד. השבוע היה משהו שקצת בלבל לא מעט אנשים שלא מתעסקים בחשיבה צבאית, אולי גם בלבל אנשים שמתעסקים. מצד שני, מהשביעי לחודש היה ברור שצהל נמצא ברמה נמוכה מאוד, ופתאום השבוע עשו איזו פעולה של חילוץ שני חטופים עם איזה מין פעולה שנאמר ששום, ככה פחות או יותר בסגנון דן ציון, ששום צבא בעולם איננו מסוגל לעשות את זה, והימ"מ זה בכלל היחידה הכי טובה בעולם לסוג הזה. אז איך אנחנו פצ"י מיישבים את הסתירה הזאת? בבקשה. טוב, בעיית הפעולות המיוחדות במלחמות ליוותה את צה"ל כבעיה. למשל, לאורך כל מלחמת ההתשה, המצרים ביצעו עשרות פעולות סליחה מעבר לתעלה, כולל ירי על כוחותינו, ומספר הפעולות האלימות, כלומר ליצור מגע ולהילחם, עמד על סדר גודל של בין 3 ל-5. אני רוצה להזכיר, כמובן להבדיל את פעולות השייטת וסיירת מטכ"ל, אבל העיקרון שם היה בשקט ובצנעה, כשההצלחה היא לא להתקל, וזכור לרע, זכורה לרע אותה התקלות שביבי כמעט וטבע ממשקלו של מאג בתוך התעלה, ואני יכול להבין אותו, כי בעצמי זכיתי פעמיים לצלוח תעלת סואץ לפני מלחמת כיפור, אבל צה"ל נמנע בעיקרון, לא בעיקרון, אלא מתוקף תרבותו הלא התקפי, נמנע מייזום כזה של פעולות, פעולות מיוחדות במהלך מלחמה. וללא ספק שהפעולה הזו, היות והיא בתוך המלחמה, היא ראויה לציון. אבל אתם יודעים מה, אני מניח שמתבצעות פעולות דומות, לאו דווקא פעולות חילוץ, אבל כל פעולה שהיא מה שנקרא מעבר לקווים, היא פעולה ברוכה. אבל באופן אישי, אני חייב לומר לצוות שאיתו אני דן כבר תקופה ארוכה, שגובר בליבי החשש שהמלחמה הזו הולכת, הייתי אומר אפילו במעין הסכמה, להסתיים בתיקו. ולהזכירכם שאחת מתופעות הלוואי של מדיניות ההכלה הייתה לסיים התנגשויות בתיקו. כך היה בכל הפעולות מאז עופרת יצוקה בחודש דצמבר 2008, וככה לפחות מסתמן. מכל מקום, באופן די מוזר, עוד פעם, זה הכל תחושות, נוצרת פה מציאות שכמותה לא הייתה במלחמות ישראל, שבה המטכ"ל מתעלם מאותו עיקרון על שטבע דוד בן גוריון, לסיים את המלחמה מהר ככל שניתן, התוספת כמובן, ובהכרעה נקודתית ברורה. חבר'ה, מעל ל-130 יום, כשכל העולם נגדם, מחפשים, נגיד ככה, בני בריתנו, מחפשים כל מיני אמצעים להניש, כמו הסנקציות שהטילו הבריטים, הצרפתים, אנחנו מקוממים עלינו את כל מדינות העולם, ומשום מה זה לא בא לידי ביטוי. במהלכי הצבא, משהו
קצת מוזר או לא נוח מתרחש לנגד עינינו. אני רוצה לומר לכם, היות ואני מדבר על תחושות, שתוך כדי הלחימה אני מתקשה שלא להשוות בין קרבות השריון והחיר במלחמת כיפור בסיני, כמו לוחמי השריון והחיר שלחמו ברמת הגולן. קשה לי להבין כיצד אז, לפני 50 שנה, לחמנו בשתי חזיתות, לא הרפנו, לא הרמנו ידיים, לא התייאשנו. היינו פתוחים בהשגת התוצאה, לטובתנו כמובן, ואני רואה שהמלחמה הזו נמשכת ונמשכת, ויש לנו המון סיבות, יש שטח בנוי, ותבין, זה לא היה בעולם, וכן היה. רבותיי, אני מדבר על מלחמה של שבועיים פלוס, על כיפור. קשה לי לראות את הסיטואציה הזו מתרחשת לאט לאט, בהשוואה למשל לחיילי גולני הנועזים, שהסתערו פעמיים, בסופו של דבר כבשו את הר החרמון, זה קשה, זה לא עובד. אני רואה את, בעיני רוחי כמובן, את אותה תמונה שראינו ב-15, נכון אורי, לאוקטובר? ב-15 לאוקטובר את גדוד 890 המפואר. 890 זה 16, אתה יכול להגיד. בין 16, ליל התפיחה. לא, למחרת, בין 16 ל-17, בלילה שבין ה-16 ל-17. לראות את הגיבורים האלה, אחרי קרב נוראי, זה לא ניתן להשוואה. זה לא ניתן להשוואה, ואתם יודעים מה? גדוד 890, אחרי המכה הנוראית הזו, המשיך במשימותיו, צלח את הלצועת, לחם וכבש, וכך יתר היחידות, והיו שגיאות, וזה היה צהל של פעם. מי אז? להבתי. לדורות שבאו לאחר מכן, היו את לקחי המלחמות, שלא לדבר על הפיתוחים הטכנולוגיים המדהימים, שצבר הצבא. חבר'ה, 133 יום, למה אני אומר את כל הדברים האלה? כי לא כביקורת, אלא אני מציין עובדה. אני בחלק השני רוצה לדבר באמת לא על ביקורת, אלא על הצורך במהלך לאומי, לחשבון נפש. לא כביקורת, לא כוועדת תוצאות של ועדת חקירה, אלא כמסקנות הכרחיות לבניין הכוח. אנחנו בתוך איום של מרבה הצער. האיום הזה מתעצם והולך. אין ברירה, אין ברירה מאשר לעשות חשבון נפש ולעומק. ולזכור מה שקרה בשביעי באוקטובר, הנה אורי אני מסיים, לא היה מכת שמיים. זה היה תולדה של מחדלים, של היעדר משמעת מבצעית, של היעדר מיומנות מקצועית שהביאה עלינו את המכה כל כך קשה. וממנה, כמובן שצריך להקיש ולהפיק את מירב הלקחים. אורי. דן סיון, בבקשה. ערב טוב, תודה. פצי, תראה, אנחנו במלחמת גרילה. זה לא מלחמת כמו שהייתה נגד צבא סדיר, נגד מדינה. ולכן גם המשמעות של הכרעה היא אחרת. אין פה, צהל חיסל לפי דבריו בין 40-60% מהכוח של החמאס. באופן תיאורטי, בצבאות רגילים, חיסול 25% מהכוח בעצם מכריע את המלחמה. צבא שממול כבר לא מסוגל להתמודד עם זה. ופה ממשיכים בגרילה,
לכן אני חושב שקשה להשוות בין המלחמות בעבר למלחמות של היום. אני אתן לך דוגמה מהשטחים. המלחמה שם נמשכת, למרות שאנחנו כבר מ-67 נמצאים שם. ועדיין כל פעם קם דור נוסף ונסה לעשות טרור, ואנחנו נלחמים בו, ולפעמים הוא מצליח, לפעמים הוא לא מצליח, ואנחנו לא משרשים אותו מהיסוד. עדיין זה קיים. מבחינה הזאת, להשוות מלחמת גרילה למלחמות אחרות, אני חושב שזה בעייתי. כבשנו את עזה, את מחנות המרכז, את חאן יונס. מה זה אומר לגבי הכרעה? סינואר נמצא מתחת לאדמה, הניצחון המוחלט שכל הזמן מדברים עליו, אני לא יודע איך הוא נראה, אף אחד לא יגדיר איך הוא נראה. לכן, אני חושב שהציפיות פה הן קצת, אין להן כרגע תשתית, והבעיה המרכזית זה באמת לנצל את ההישגים הצבאיים כדי להשיג איזשהו הישג מדיני. שוב, זה נמצא בידינו, לא בידי הצד השני. אני רוצה אבל דווקא להתחבר למה שאמרת בסוף, לגבי הלקחים, לגבי הצבא, ואני רוצה לדבר דווקא שוב פעם על הנושא של השביעי באוקטובר, כי יש לי פה איזשהו משהו שאני חושב שהוא איזשהו חידוש תיאורטי, שיכול קצת לפתוח את המחשבה לכיוונים חדשים. אנחנו דיברנו בעבר על הכישלון של ועדת אגרנט שמגדה את הביקורת בתחום המודיעיני, והזניחה את הממדים האופרטיביים והמדיניים שהשפעתם על הכישלון ביום הכיפורים ובהמשך על השביעי באוקטובר היו דרמטיים. עכשיו, כתוצאה מהתקלה הזאת עם ועדת אגרנט, צה"ל השקיע במשך שנים מאמצים עצומים בשיפור המודיעין, הקים את יחידת האיפכא מסתברא, אבל כאמור נכשל בשביעי באוקטובר. ומה שאני רוצה לומר שצה"ל, לדעתי, והיום זה די בולט לעין, לא הצליח לבצע את קפיצת המדרגה האינטלקטואלית כדי להבין את מהות הבעיה שעומדת לפתחו, ולכן גם קרתה ההפתעה הזאת של השביעי באוקטובר. עכשיו, עיקרה של הבעיה שכיום אנחנו כבר מכירים אותה, היא שההרתעה וההתראה שהם חלק מדוקטרינת הביטחון שלנו נועדו להיכשל, ושדווקא ההפתעה שהדוקטרינה של הביטחון אינה עוסקת בה, היא אינה חלק אינרנטי מטבע המלחמה, ואליה לא היינו מוכנים, לא במלחמת יום הכיפורים ולא בשביעי באוקטובר. לכן אני חושב השאלה התיאורטית שצה"ל צריך לשאול את עצמו, אינה איך מתמודדים עם תרחישי הייחוס, ופרצי נגעת בנושא הזה לגבי מלחמה בעתיד, בין שהיא נפתחת בהפתעה או בין שהיא לא נפתחת בהפתעה, מה שבדרך כלל אנחנו עושים בתהליכי בניין הכוח, אלא איך מתמודדים עם מצב של הפתעה שהוא בלתי ידוע, שלא חשבנו עליו או על האפשרות של קיומו. שוב פעם אני אגיד, איך אנחנו מסוגלים להתמודד, להיות מוכנים למצב הפתעה שלא חשבנו על אפשרות קיומו. שאלה די מורכבת, אבל יש לה גם תשובות. או באופן ספציפי, איך מאפשרים רציפות תפקודית ויכולת תגובה מיידית וממושכת במצב של הפתעה קיצונית, שבה כל ההנחות שלנו קורסות. בסוג של הפתעה שאנחנו היום, אנחנו מדברים על העתיד, היום אנחנו לא יודעים איך היא תיראה. עכשיו, אני חושב שזה מצב שבו מצאנו את עצמנו בשביעי באוקטובר וגם במצבים אחרים. היה בארצות הברית שר הגנה, קראו לו דונלד רמספלד, הוא היה שר הגנה פעמיים, גם אצל בוש האב וגם אצל בוש הבן, ב-9-11, והיה לו משפט חכם שהוא היה חוזר עליו. We don't know what we don't know. אנחנו לא יודעים מה שאנחנו לא יודעים. עכשיו, זה משפט שהוא נשמע מתוחכם, אולי אפילו טיפשי, אבל כשנכנסים לעומק שלו, אני חושב שהוא די חכם. והכוונה היא, בדרך כלל יש לנו שתי אפשרויות. יש דברים שאנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו לא יודעים. אנחנו גם יכולים להתכנן לדברים שאנחנו לא יודעים. אבל יש לנו קושי להתכונן לדברים שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים אותם. כלומר, משהו שהוא בכלל מחוץ לספקטרום של החשיבה שלנו. וכאן בדיוק הקושי שמדובר בביטחון לאומי. איך להתכונן לאותם דברים שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים אותם, שיכולים פתאום לבוא אלינו מהפתעה, ויש להם השפעה מאוד קשה על גורל המלחמה. אני אתן לכם דוגמאות מה המשמעות של הפתעה על גורל המלחמה. התרחיש של פלישת הצבאות המצרי והסורי במלחמת יום הכיפורים היו ידועים לנו, למרות זאת הופתענו בפתיחת המלחמה, יצאנו משיווי המשקל, כך גם השביעי באוקטובר.
הופתענו, יצאנו משיווי משקל, במשך שעות רבות לא הצלחנו להגיב בצורה מסודרת על המתקפה הזאת. עכשיו, הלקחים מההפתעות האלו, פאצי, אינם לפתח תשובות ספציפיות ל-30 תרחישי הפתעה שיכולים להתרחש, זה דבר שניתן לעשות אותו, ואני לא בטוח שזה גם העניין, דווקא בעניין הארגוני, שגם עליו אנחנו חוזרים ואומרים, אלא אנחנו צריכים לנסות לחשוב מבחינה אינטלקטואלית איך מתמודדים עם השאלה הזאת שהיא מאוד מאוד מורכבת. ואני גוזר את השאלה הזאת דווקא מדיון שכרגע מתקיים בארצות הברית, בכוח החלל האמריקאי, זה נקרא US Space Force, הוא קם רק לאחרונה אגב, עד עכשיו זה היה רשות החלל, זה הפך לכוח החלל, שוב פעם אחת הזרועות של הצבא האמריקאי, והם מתמודדים היום בשאלה הזאת באופן די חריף, ועיקרה של השאלה מבחינתם הוא, איך מסוגלת ארצות הברית לשמור על עליונות בחלל מול אפשרות שסין תפתיע אותם, ותשלול את העליונות הזאת בדרך שהם לא יודעים איך היא תעשה את זה, כלומר איך מסוגלים להמשיך ולשמור על עליונות כאשר הצד השני מפתיע אותך. ואני חושב שאפשר לגזור מזה את השאלה שצריכה להטריד אותנו ואת צה"ל, איך צה"ל מסוגל להתמודד בעתיד עם סוג של הפתעה שכנראה תגיע, שהיום אנחנו לא יודעים איך היא תיראה. עכשיו, התשובה התיאורטית שמפקד כוח החלל האמריקאי, קוראים לו גנרל זלצמן, נשמע לי שם יהודי, הוא מגדיר את התשובה שלו במה שנקרא מושג דינמי, שנקרא סיבולת תחרותית. כלומר, היכולת להישאר בעדיפות תחרותית מתמדת מול האויב. מתוך הנחה שתחרות עדיפה על מלחמה. עכשיו, היא מבוססת על שלושה אדנים, ולדעתי הם רלוונטיים גם לגבינו. קודם כל, מודעות מצבית מתמשכת, היכולת להבין היטב את הסביבה ולזהות שינויים במצב ההתנהגות של היריב שיכולות להוביל אותנו למלחמה כדי למנוע הפתעה מבצעית מהסוג הזה. אתן לכם דוגמה, אנחנו לא הבנו את הסביבה, לא הבנו את המוטיבציה של סעדת למשל לתקוף אותנו ביום הכיפורים, כמו שלא הבנו את המוטיבציה של החמאס לתקוף אותנו בשביעי באוקטובר. גם לא הבנו את המוטיבציה של איראן לשבש את ההסכם עם סעודיה, וזה בדיוק כפי שארצות הברית לא הבינה את התגובה שפוטין יגיב בצורה אגרסיבית על הניסיון לצרף את אוקראינה לנאטו. כלומר, אנחנו בסוף בתפיסה שלנו לא נמצאים במקום הנכון, וזה אחד הדברים שצריכים לטפל בו. הדבר השני זה ברמה האופרטיבית, וכאן אני חושב וצריך לשים את הדגש, היכולת לפתח יכולת לשלול את היתרונות של המוביל הראשון, זה שמפתיע. באמצעות ארכיטקטורה פיקודית של פיקוד בשליטה יותר רובסטית, מבנה כוחות גמיש, שיוכלו להגיב בזמן קצר ולפגוע קצר קשה בצד השני, גם אם הוא מפתיע אותנו. אני שוב, נלך להפתעה של השביעי באוקטובר, מערכת הפיקוד בשליטה של פיקוד דרום וצהל קרסה, גם לא הייתה מצדנו שום כוננות לתגובה עוצמתית רלוונטית שיכולה לאיים על החמאס לפני שסיים לבצע את הטבח שהוא ביצע בתושבי העוטף. כלומר, אנחנו צריכים להיות מוכנים לפעול במצב הפתעה ולפתח את הכלים שיאפשרו לנו לעשות את זה בצורה יעילה. בדבר השלישי שהוא מדבר עליו שוב פעם רלוונטי לגבינו, זה לשמור על קמפיין תחרותי הגנתי והתקפי מתמשך לאורך זמן, שיתנו לנו יתרון קבוע מול ההתקדמות של הצד השני. למשל, נתנו לחמאס להתעצם, נתנו לחיזבאללה להתעצם במשך שנים, חיכינו כמו שבוגי יעלון פעם אמר, שהרקטות יחלידו או שכיפת ברזל תגן עלינו, מפני שפיתחנו את היכולות האמיתיות לנטרל את האיומים הקיומיים שהם מציבים לנו. כך אגב גם לגבי מרוץ הגרעין של איראן, עד היום לא פעלנו כדי לנטרל אותו, חוץ מהררי מלל חלולים של הדרג המדיני, שלא יקבו לרגע את תוכנית הגרעין האיראני. טוב, דן, הגיע אני הזמן. מסיים במשפט אחרון. מה שאני רוצה לומר, שהנושא הזה של איך להיות מוכן להפתעה, שהוא איננו קיים בדוקטורינת הביטחון של מדינת ישראל, הוא נושא שצריך להתחיל להעסיק אותנו ולתת לו פתרונות, ויש לו פתרונות תיאורטיים שאפשר לפעול לגביהן. בכל מקרה צריך לדון בזה ולנסות לברר את הנושא הזה יותר לעומק. טוב, אז אני לא עכשיו אכנס לדיון בעניין, רק כרגיל בסוף הסיבוב, רק אני אסב את תשומת ליבו של דן סיון ידידי,
שלפני רנספלד היה אחד 2500 שנה לפניו שכבר נתן פתרון. מה אמר רנספלד? שאתה לא יודע מה הוא אמר, שתחזור עוד פעם על המשפט של רנספלד. We don't know what we don't know. כן, אבל על זה אמר סוקרטס, ראשית הידיעה היא לדעת שאתה לא יודע. זאת אומרת, אם אתה יודע שאתה לא יודע, פתרת את הבעיה. ואז אתה נותן את כל התשובות שאתה נתת, רק צריך לדעת שאתה לא יודע. ורוב האנשים, אני מתכוון מקבלי ההחלטות, שאני נפגשתי וריינתי יותר כנראה מכל אחד בארץ ישראל, בוודאי מכם, לא יודעים שהם לא יודעים. הם להפך, הם חושבים שהם יודעים. וזה עניין תרבותי. חיים אסא, בבקשה. אולי גזלתי ממך כמה דברים שרצית להגיד. אני החליט שאני רוצה להגיד שאני לא יודע. אני לא יודע כלום. אני גם לא יודע מה שאני יודע. לא רק מה שאני לא יודע. אני חושב מה שאמרו האמריקאים שדן ציטט בשני הסעיפים הראשונים, אני מסכים עם השלישי, תכף אני אדבר עליו, שצריך להיות יותר טובים, כלומר שהערכת תמונת המצב צריכה להיות יותר ברורה. הרי מה, איפה נפלנו? נפלנו מודיעין, אז מה אומרים? מודיעין יותר טוב. הייתי אומר שזה לא יביא אותנו לאיזה מהפכה, כי זה מה שהאמריקאים אומרים בשני הסעיפים הראשונים. כלומר, נשתדל להיות במודעות מצבית יותר טובה. בסדר, ברור, טריוויאלי. ברור שאני ארצה להיות שם. הבעיה אחרת, אני חושב שאני הולך לחזור על דברים שאמרתי לפני שבוע. אני חושב ששני דברים. אחד, צריך להפריד בין ארגוני טרור צבאיים לבין מדינות. זה לא אותו דבר. ואנחנו כל הזמן בקטע הזה. אני שומע שוב ושוב, ערבוב של איראן עם חמאס, או חיזבאללה. זה לא אותו אימוץ. אימוץ צבאי אלים מול ארגון טרור לא נראה כמו מול מדינה. מדינה אפשר להכריע. על ידי כך שפוגעים בצבא שלו, באמת ברמות של שליש עד חצי, הצבא הזה גמור. לא משנה אם זה שריון או חיל אוויר או מה שלא יהיה. ארגון טרור לא. זה לא המצב שלו. ארגון טרור הוא רוצה לעשות בכלל דברים אחרים. היעדים שלו הם אחרים לחלוטין ממדינה. אי אפשר להשוות את החמאס לדנמרק. היא לא תחטוף שוודים, או תאנוס נשים שוודיות. אין צורך. זה לא במודעות בכלל. זה עולם אחר. אגב, הוויקינגים עשו את זה. טוב, אז, זה תרבות אחרת, זה עולם אחר, זה עולם שברמה, נקרא לזה המוסרית, הוא השתפר. בכל אופן. הייתי אומר השתנה, אתה יודע, שיפור זה כבר עניין סובייקטיבי. בוא נגיד השתנה, אני מסכים, מסכים, מסכים לתיקון. לכן, אני הצעתי כבר תפיסה שהיא כבר רצה כמה שבועות, אגב, אתה יודע, אם כבר התחלנו דו-שיח, המונגולים למשל, גם הייתה להם אותה בעיה של מדינה מול מדינה, אבל הססינים היו ארגון טרור, אז מה עשו המונגולים? פשוט השמידו, השמידו. וברגע שהשמדת את הטרור, אין יותר, כי הוא מושמד. זה פחות או יותר התיאוריה המונגולית. אני לא בהשמדה, אבל במקום דומה, אני אגיד לכם למה אני מתכוון. עכשיו, המטרה עכשיו היא להשמיד, לא לנצח, לא להכריע, להשמיד את החמאס. זה מה שאמרו. אמרו. אומרים גם ניצחון מוחלט. אני הייתי אתמול, לא שלשום, אני חושב, לא, אתמול הייתי באיזה דיון באיזשהו מקום, ועשו שם סקר דעת קהל,
בסקר שאלו, תגיד, כל נשאל כזה, האם אתה מעדיף ניצחון מוחלט או החזרת שבויים? החזרת חטופים. ואז השאלה הייתה, אם בררו מה זה ניצחון מוחלט בקרב הציבור, והתברר שכן, פשוט ניצחון מוחלט זה 7,000 אפשרויות. כלומר, כמעט כל בן אדם שנשאל נתן תשובה אחרת. כלומר, לא יודעים מה זה. אף אחד לא יודע מה זה ניצחון מוחלט. או בוא נגיד ככה, כל אחד ומה שיש לו בראש. אני אגיד לכם איפה אני פה, אני רוצה לשים פה את החמישה גרוש שלי, שאני כבר מדבר על זה לפחות כמה שבועות פה, בפורום הזה. דבר ראשון, מה? לעשות גריה. נכון. יפה. יפה. משהו. יפה. קודם כל, המודיעין חייב להיות מבוסס גם, או בעיקר, על יכולות של הצד השני, או על פערים ביכולות של הצד השני לצד שלנו. קודם כל, המודיעין חייב להשתנות. הוא לא יכול להיות יותר מבוסס על כוונות, ואני מדבר על, שוב, על ארגוני טרור צבאיים מהסוג הזה. זה חיה מאוד חדשה, החיה הזאת שנקראת חמאס חיזבאללה. זה חיות בעצם צבאיות, אבל מתנהגות כמו גופי טרור. זה אומר שיש להם חב תמרון עצום מבחינתם. הם לא שואלים אף אחד, לא מתחשבים באף אחד, ולא מעניין אותם אף אחד. הם דואגים לאינטרסים שלהם, והם עושים את זה. דבר שני, אתה לא יכול להרתיע גוף טרור, מאוד קשה, אתה צריך להשמיד אותו, זה נכון. זה מה שהמונגולים עשו. אבל אתה לא יכול להשמיד היום גוף טרור או ארגון טרור של עשרות אלפי אנשים, שרוב האנשים בעזה לפחות, למשל, חסידים שלו, כי האמריקאים והמועצת הביטחון יעצרו אותך. אתה לא יכול לעשות את זה. מתברר גם, לפי דעתי, אני לא חושב שאתם לא תסכימו איתי, שגם להשיג ניצחון מוחלט, זה, איך אומרים, לא ברור. לא ברור מה זה. לא ברור מה זה, ואני בטוח, אנחנו פה 6 אנשים, אני מבטיח לכם שיהיו 6 תשובות. שונות מאוד, אחד מהשני. זה אומר שאנחנו לא יודעים מה זה. מה שכן אנחנו יכולים לעשות זה הדבר הבא. זה גריעה באמת. גריעה זה מה שאני ממליץ עליו, ולא רק אני, יש כמה צוותים כבר שבנקודה הזאת. גריעה זה אומר, אני יוזם תקיפות. לא, זה לא תקיפת מנע. תקיפת מנע או תקיפה מקדימה זה משהו אחר. אלא תקיפות, כל פעם שאני חש או מרגיש או דין יכולות שלי, שהוא אחר לגמרי ממה שיש היום. הוא אחר. הוא מודיעין שמחייב איזושהי מידה של חיכוך. זה מודיעין מאוד מתוחכם, מאוד מתקדם. אני לא נכנס אליו עכשיו, אבל יכול להיות שבדיון הבא, בשבוע הבא, אני אכנס אליו. זה מודיעין מבוזר מאוד, ולא כל כך מרוכז. זה מודיעין שהצמרת שלו מבוזרת גם, לא רק למטה, שבסוף בן אדם אחד מחליט, והוא מעדיף ללכת לישון, מאשר נמשיך לישון, מאשר להזעיק את כל החבר'ה, ואם הוא היה עושה את זה, אגב, הכל היה נראה אחרת. גריעה זה אלטרנטיבה לניצחון מוחלט. זה אלטרנטיבה, זאת אומרת, זה או זה או זה. אני מעדיף, אני בא ואומר, אנחנו מעדיפים. גריעה, קבועה, קבועה, כלומר, אני כל פעם עושה את זה, שאני מבין, שהוא פיתח איזושהי יכולת שגורר אותה, אני תוקף אותה. למשל, הוא פיתח יכולת ימית, קומנדו ימי, מסירות מתחת למים, בכל מיני פטנטים, ואני מרגיש שהוא ביכולת חדשה שם, ויכולת כזאת באמת מצביעה בדרך כלל, כמו שמישהו אמר כבר, היא מצביעה על כוונות. אני פוגע בה. ביוזמתי, בלי לשאול אף אחד, בלי לחכות שיעשה לי משהו, ואז אני מגיב. וככה אני ממשיך. יכולות להיות פעולות גריעה מתחת לסף,
שאף אחד בכלל לא יודע שאני עשיתי אותם. יכולות להיות פעולות גריעה שהן דומות למבם, כלומר, אני פוגע בו, הוא יודע שזה אני, והוא לא עושה כלום. למה הוא לא עושה כלום? כי הוא פוחד שאני אמשיך לפגוע בו. אבל, כדי לעשות את זה, כדי לחיות בצורה כזאת, וזה כנראה צורת החיים שמחכה לנו. כי אני לא חושב שלישראל תהיה ברירה אחרת. היא תהיה חייבת לעשות את מה שאמרתי עכשיו. כלומר, גם אם יישאר חמאס, וגם מול החיזבאללה. גריעה של יכולות שתמנע את ההפתעות האלה של 7 באוקטובר, 6 באוקטובר, אגב, הכל סביב יום ההולדת שלי. אני, היום הולדת שלי לא בשביל תמנע. אוקטובר. היא לא תמנע, זה בדיוק העיקרות שצריך להבין. צריך להיות מוכן להפתעה, היא לא תמנע את ההפתעה. אגב, גריעה עושים... לא, לא, זה לא אלטרנטיבה. זה לא אלטרנטיבי. חיים, גריעה עושים כמה שנים עכשיו מול המיליציות בסוריה. זה נכון. בדיוק גריעה? לא עושים שם גריעה, אלא עושים שם מבם, זה משהו אחר. כי ההבדל הוא שאני תוקף בסוריה מיליציות מסוימות, ואני מדבר פה, אני רוצה למנוע מחיזבאללה למשל, יכולת לפתיע אותי. אני לא רוצה בכלל שיהיה רדואן. אני לא רוצה שיהיה כל מיני דברים שאני נכנס אליהם. עכשיו אני יכול. זה לא מבם. כל הזמן... משווים את זה למבם, אבל זה לא, מבם זה משהו אחר. מבם זה סוג של, יש כזאת משימה, אבל הייתה כזאת משימה, שאני מונע מעבר, פשוט. לא משנה של מה, אני לא מרשה מעבר ללבנון, או אני מנסה להחליש את המיליציות האיראניות בסוריה, לצערי הרב, סוריה השתלטו עליה האיראנים והרוסים, והחיזבאללה, ומי שלא שמע את הפושעי אוסלו לפני 30 שנה שיבלה מול הדבר הזה. עכשיו, הגריעה הזאת מחייבת גם אורך נשימה. היא חייבת אורך נשימה למקרה שבו היריב ייקח אותך, היריב כמו נסראללה למשל, ייקח אותך לשלב העשירי שלו, כלומר שלב של מערכה שלמה. ואז אתה צריך אורך נשימה. אתה חייב להיות מוכן עם אורך נשימה, כלומר, אתה צריך לדעת לחיות עם הדבר הזה שנה, לפחות. ואני אומר שוב, שנה, לעומת מה שאמר פאצי, על מלחמת יום כיפור, שערכה בערך 3 שבועות, עם קרבות איומים, אבל קרבות שהיו בהם בסוף הכרעה. הכרעה, תראו, גם במלחמת יום כיפור, בסופו של דבר, באו האמריקאים והרוסים, והפכו הר כגיגית, כלומר עצרו את הכל, והכל נתקע, נעצר איפה שנעצר, יכול להיות שיכולנו להמשיך, לא יכול להיות, בטוח שיכולנו להמשיך הלאה, אבל לא המשכנו. לא המשכנו כי אפשר היה, כי המעצמות לא נתנו לנו. החוכמה הגדולה היא ליצור מצב שאתה פועל בשיטות שאי אפשר לעצור אותך. אני לא יודע אם אתם מבינים מה אני אומר. למשל, הלוחמה המבוזרת פותחה בזמנו, והיום אני מדבר על לוחמה מבוזרת הרבה יותר מסיבית, הרבה יותר גדולה, לא ההיא שהצענו לפני 20 שנה, אבל זה דבר שעושים היום כבר. לוחמה מבוזרת פירושה, אני מכה בו הצד השני, אבל לא נשאר שם. ואז אי אפשר לא הג ולא מועצת הביטחון, ולא אמריקאים, לא יכולים לגרש אותי ולעצור אותי, חודשיים, 3, 4. לפי דעתי היום, מה שקורה היום, מדינת ישראל כבר... די לא יכולה להמשיך במלחמה הזאת מול החמאס, בגלל הלחץ הגדול של האמריקאים. לפי דעתי האמריקאים מאוד לוחצים, לפי דעתי ביבי מבין את זה, אני מקווה, לא מקווה, אני בטוח שזה ייעצר בשבועיים שלושה הקרובים, אני מקווה שזה לא יעבור לצפון, מקווה. טוב, בוא נעצור פה, אני יותר פה, אז רגע, אני חוזר רק לסכם את זה. זה ברור. מודיעין מבוסס בעיקר, לא רק, אבל בעיקר, על יכולות ועל פערי יכולות, גריעה של יכולות מהצד השני, שהיא בדרך כלל צריכה להיות גריעה מתחת הסף, או חשאית, ושלוש, להבטיח אורך נשימה, זה פעילות צבאית מורכבת, חדשנית, שפותחה כבר לפני 20-30 שנה, ועל ידי אורד ווינגייט.
אני חושב שישראל יודעת לעשות את זה, היא בנויה לזה, ולמעשה כל הכוחות הירוקים, ה-98 וכולי, בנויים לזה. טוב, משה, סיים את הסיבוב הראשון. טוב, מהתחלה לפצלי. אני הקטון בבני אפרים, אני לא יכול להסביר למה המלחמה לא מוכרעת, אבל אני חושב, ואני אמרתי את זה כמעט מהפעם הראשונה, שמטרת המלחמה הוגדרה בצורה כזאת, שגורמת לזה שהמלחמה לא יכולה להיות מוכרעת. מטרת המלחמה הייתה צריכה להיות מטרה צבאית ברורה, והמטרה הצבאית הברורה הייתה צריכה להיות כיבוש עזה. אם המטרה הייתה מוגדרת ככיבוש עזה, אני חושב שתוך שבוע עזה הייתה נכבשת, ואז היית עוסק בתיאור השטח. במצב הנוכחי, לא ברור למה אתם מתכוונים שלהכריע את החמאס. הבא לך חיים עזה ואומר, אי אפשר להכריע אידיאולוגיה. יש אידיאולוגיה, תמיד תהיה אידיאולוגיה של החמאס. טרור אי אפשר להכריע. אבל אפשר לכבוש את רצועת עזה. את זה אפשר לעשות. ולכן שהמטרה מוגדרת בצורה שהיא מוגדרת, אז אין פלא שזה מתמשך כל כך הרבה. זה חלק מהסיפור. זה חלק מהסיפור. עכשיו נקודה נוספת. לגבי מה שהפצי, מה שאמרת לגבי השביעי לעשירי. אני יש לי דעה מאוד מאוד משונה בעניין הזה. השביעי לעשירי לא קשור לקונספציה של חמאס. חמאס מורתע. וגם השביעי לעשירי לא קשור, לדעתי, עוד פעם פצי, אתה המומחה, לא קשור לכל מה שאתה מדבר על עוד הוצאה. אי הסקת מסקנות, לא תחקירים, כל הדברים האלה. השביעי לעשירי זה משהו אחר. אני לא יודע מה זה, אבל זה לא שני הדברים האלה. זה לא שני הדברים האלה. בשביעי לעשירי לא היה צבא. לא היה צבא. וזה לא ניתן להסבר על זה שלא היו תחקירים וכל הדברים האלה. זה לא יכול להיות. זה לא יכול, בעיניי, אוקיי, אני אומר, יש כאן איזה, ומה שאני מפחד מהגישה שלך, וגם מהגישה של הקונספציה, שהם מנסים להטביע את השביעי לעשירי בדברים אחרים לגמרי. השביעי לעשירי זה אירוע שצריך לחקור אותו בנפרד, במובן מסוים, מהדברים האחרים. זה לגבי ההערה לגבי השביעי לעשירי. עכשיו לגבי חיים עשה, ולגבי התקיפות והגריעה, לא יקרה פשוט. כל מה שאתה אומר, לא יקרה. זה לא יקרה, כמו שזה לא קרה קודם. מפני שברגע שאתה תתחיל לעשות גריעה במרכאות, האמריקאים שלא מרשים לך עכשיו גם לא ירשו לך עד, ולא רק את זה. בקפלן התייצבו לך עשרות אלפי אנשים שלא ירשו לך לעשות את זה. כל האירועים, ולכן, אם אתה יש לנו מבחינה זו של דווקא היום הזדמנות חד פעמית, כן? שיש מומנט ציבורי חזק מאוד לעשות דברים. וזה דבר חשוב. ברגע שאתה תגמור את הדבר הזה, והצבא יצא מהעזה, או אני לא יודע מה יהיה, לא, זה פשוט, אני אומר לך, שאני שומע אותך מדבר ככה, אני שואל, אנחנו היינו באותה הארץ ב-20 שנים האחרונות. מי עשה את הדברים האלה? מי יכול היה לעשות משהו ב-20 השנים האחרונות? ולכן, אני גם את הדבר, את הנקודה הזאת, אני גם לא מקבל. אוקיי, זה כל מה שיש לי להגיד. טוב, אז אני לקראת ההתחלה של הסיבוב השני רוצה להגיד כמה מילים בנושא הכרעה. קודם כל, כל דבר סמנטי הוא שנוי במחלוקת. והמילה הכרעה, כמו מילים אחרות, בוודאי שזה שנוי מחלוקת, לפי גישה תרבותית, לפי גישה נקרא לזה דיסציפלינרית וכיוצא באלה. ואני אתן לכם דוגמה. אני ראיינתי היסטוריון מסוים, וההיסטוריון הזה, והעליתי אותו כמובן בערוץ, וההיסטוריון הזה אמר שבמלחמת העולם השנייה, אל תיפלו מהכיסא, ניצחה גרמניה. איך אנחנו יודעים שניצחה גרמניה? עובדה שיש לה כלכלה פורחת. זאת אומרת, בעקבות מלחמת העולם השנייה, היו סדרת תהליכים שקשורים למצבה של גרמניה בסוף המלחמה, והיא נעשתה מדינה פורחת. אז הנה, פה יש לך מישהו שנותן לך איזו הגדרה להכרעה, אם אפשר להגיד גישה
כלכלית ארוכת טווח. ואני בכלל לא דוחה שום דבר. אשר למה שאמר דן סיון, כל מה שאמרת שצריך לעשות א', ב', ג', ד', ובמובן מסוים זה גם גישת הגריעה של חיים מסה, זה עניין של, נקרא לזה, תובנה אסטרטגית. זאת אומרת, אנשים שיש להם תובנה אסטרטגית, לא צריכים דיסציפלינה חדשה או גישה חדשה בשביל להבין את זה. מי שבאמת לומד את הוויית הצבא והמלחמה ויורד לשורשיה, זה לא תורת היחסות של איינשטיין, זה לא התפתח מחדש. כל מה שאמרתם כלול, אפשר להגיד, אם אני אשתמש במונחים של אפלטון, באידאה המלחמתית הקיימת. לא צריך ללכת לאידאה אחרת או לגישה אחרת, זה כלול. אלא מה, כיוון שאנשים, אפילו אלה שהם דוקטורים ואלופים ואסטרטגיים, לא עוסקים באבני היסוד ולא מכירים את כל האפשרויות ולא קראו את כל הדברים לרבות את המונגולים ואחרים, אפילו את התנ״ך ואת המלחמות שם, נגיד עם העמלקי, הרי יש לנו מצווה שאת הטרור צריך להשמיד. מה היה עמלקי ביציאת מצרים? היה מין בדואים טרוריסטים שהפריעו לנו. אז אותם צריך להשמיד. וכיוון שהיו קפלניסטים באותה תקופה, ואחד מהם אפילו היה המלך, שזה שאול, ולא רצה להשמיד את העמלקי, אז המנהיג העליון, נקרא לזה אייתולה שמואל, פשוט קרת לו את ראשו והביא את דוד במקומו. זאת אומרת, הנושאים האלה, מה שאני רוצה להגיד, בני אדם חושבים עליהם כבר הרבה שנים. וכמו שאמרתי בהערה לחיים מסה, אז אני אחזור על זה, זה המונגולים. והמונגולים באמת היה קבוצה מעניינת מאוד. והקבוצה המעניינת מאוד שלא הייתה להם השכלה פורמלית, אם כי הם למדו מהסינים שכן הייתה להם השכלה, אבל הם למדו מהסינית כבר אחרי הגיל של ההשכלה, זה גילה דבר נוסף. וזה גילה משהו שלפי דעתי הוא דבר חשוב לגבי המשך, אז אני ככה התחלתי עם פאצי ומסיים עם פאצי. בוודאי שצריך לשנות את הצבא, הצבא כמו שהוא היום הוא צבא שמתפקד גרוע. מתי הוא יתפקד טוב? כמו שאמר לי אדם שאני מעריך אותו מאוד וגם פצי מעריך אותו מאוד, וזה תת אלוף צורי שנקין. תת אלוף צורי שנקין, שהוא הצליח אחרי שפיקד על גדוד 890, נשלח על ידי המוסד, הושאל על ידי צהל המוסד, נשלח לפקד על הקורדים במלחמה בעיראק, ואם הקורדים, שזה הדבר המקצועי, זה הדבר האחרון שאפשר להגיד עליהם, הצליח להשמיד שתי אוגדות עיראקיות, שריון עיראקיות. ואני כבר, לפי דעתי, את השיחה איתו כמה פעמים העליתי ביוטיוב, אתם יכולים לראות. מה אמר לי צורי, שאיתו היו לי הרבה שיחות, גם עם פצי, אבל גם עם צורי? הסוד של הפיקוד זה אם אתה בבטן מבין את העניין. והכוונה שלו בבטן, אנחנו בדרך כלל אומרים בראש, אבל הוא אמר בבטן שזה גם מעניין. זאת אומרת, אם יש לך את זה, אם נולדת עם זה, וצריך למנות את האנשים שעומדים בראש הצבא, שיש להם את זה. והנה פצי, למשל, כדוגמה, היה פקוד של עמוס ירקוני. ועמוס ירקוני זה שהוא היה בדואי, שלא היה לו בגרות, אולי בכל אופן, בוודאי בגיל צעיר. אני חושב שבכלל לא, ואגב גם אותו ראיינתי כמה פעמים. עמוס ירקוני היה לו את זה. היה לו את זה בתחום מסוים.
וככה הוא תפקד. זאת אומרת, צריך שבראש המערכת יעמדו, אם אפשר לומר, אנשים הכי טובים שיש בתחום. ודן סיון, נקרא לזה ככה, התיאוריה החדשה במרכאות שאני מציע, היא לא שמי שהגיע תורו הוא יעמוד בראש העניין, ולא מי שנבחר הוא יעמוד בבחירות של זה כבר עניין דמוקרטי, בבחירות של הציבור הרחב. על זה אמר אפלטון שהדמוקרטיה היא בעצם תיאטרונקרטיה. זאת אומרת, מי שמשחק יפה מול הקהל, הוא יבחר להיות מנהיג אתונה וגם מנהיג ישראל, וזה מה שקרה עד היום, חוץ מראש ממשלה הראשון, זאת אומרת בן גוריון. בן גוריון היה מנהיג, היה לו את זה. כל האחרים, לדעתי ולידיעתי, כדוקטור למדע המדינה, אבל עם דיסציפלינה פילוסופית, לאף אחד לא היה את זה. אלא הם שיחקו בתיאטרון הזה של הדמוקרטיה והתמנו. וצריך לשאוף להשאיר מצד אחד את הדמוקרטיה, אבל להכניס, ואותו דבר לגבי הצבא, אבל לחשוב על דרך שהכי הכי הכי מתאימים הם אלה שיעמדו בראש. תודה רבה. אז אני רגע אחד סוגר את ההקלטה שלי. אורי, אני אוכל להגיד משהו גם, כמה מילים. אני מבין שעוררתי אותך, ואתה מוכן אפילו אם היותך חולה. אני אנסה, אני מקווה שאני מוכן. קדימה, דבר. כן, רק דקה. אני חושב שסך הכל החששות שגם חיים מעלה וגם דן סיין חלקית תומך בזה, הם דומים מאוד למצב שהיה במלחמת עולם שנייה עם גרמניה הנאצית. והיום, לא היום כבר, לפני 20 שנה פורסמו הדיונים שהיו מארכיונים הרוסיים, כן? ושם יש דוחות שהם מסבירים בדיוק בצורה מפורטת שאי אפשר לנצח את גרמניה מבחינת האידיאולוגיה שלה, כי הם אומרים, צבא אנחנו נכניע, אבל גרמניה מדינה נאצית, יש שם 8 מיליון חברי מפלגה נאצית, בסוף המלחמה מיליונים גויסו לפולקסשטורם, כן, 1.5 מיליון היו אמורים להיות פרטיזנים, היו שם 1 מיליון אנשי אסס, יותר ממיליון אנשי אסס, כל מיני סוגים ביחד, לדעתי 1.5 מיליון, ואז המסקנות שם היו שברגע שאנחנו ניסוג, הם השתלטו. זאת אומרת, הכוונה הייתה להמשיך להחזיק בגרמניה הרבה מאוד זמן. ואנחנו רואים שבפועל, כשהצמרת חוסלה, ברחה ולא פעלה, אנחנו רואים שגרמניה מהר מאוד יצאה מכל האידיאולוגיה הנאצית הזאת, כן? למרות שהיו שם הרבה מאוד נאצים. ולמרות שזה חוזר בחזרה עכשיו. לא, זה בסדר, אנחנו כבר נמצאים הרבה אחרי, זה כבר עולם אחר, סיפור אחר. ודרך אגב, הם גם נתנו חלק מהנאצים הבכירים שברחו. ידעו בגדול שהם בורחים ועצמו עין, אמרו, עדיף שיצאו מגרמניה לאמריקה הלטינית מאשר יעשו בעיות בגרמניה. ובסוף אנחנו רואים, זה לא, שום דבר לא קרה שם. זאת אומרת, אני לא יודע אם אידיאולוגיה אי אפשר לנצח. וגרמניה לדעתי דוגמה טובה, איך אפשר לנצח אידיאולוגיה אכזרית, בעזרת פעולות פשוטות כמו חינוך וזה שאתה מסלק את ההנהגה, כן, בצורה אלימה, נגיד את זה ככה. את ההנהגה שזה ואת האידיאולוגים, מה שלא פחות, כן, חשוב. כן, נכון. אז אני אומר, אם אנחנו ננסה לעשות משהו דומה בעזה, אני לא יודע אם זה לא יעבוד בהכרח. טוב, ידידיי, רגע, אנחנו הולכים לסיבוב השני, רק תרשו לי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.